שלום רב לכם. כאן גילה. אז אני יושבת לי כאן לפני ערב פסח, לפני ערב הסדר, ומקליטה מסר מיוחד זה. בעצם לא זכור לי עוד ליל סדר שלא חגגתי אותו בקרב משפחתי, אולי זה היה בתקופת הקורונה, או עוד פעם כאשר לא התאפשר. בכל אופן, אני כאן בחוויה אחת איתכם, כי זה סדר וירטואלי, זה סוד של 14 שלבים של הסדר כגאולה פנימית, שידור מיוחד. וזה לכל אלה שכמוני נשארו הלילה בבית, וזה גם ברור למה, כי בעוד אימת הטילים עלינו, והניסיונות של איראן להשבית לנו את שמחת החג מרחפים באוויר. אז אני מזמינה אתכם לא לתת להם לנצח, והכנתי עבורכם סדר פסח וירטואלי מיוחד. עכשיו, השידור הזה מבוסס על אותו סוד שכבר התגלה לי בשנת 2021, ואז שידרתי אותו בשידור חוזר ב-2022. אבל הלילה אני גם צוללת למסרים חדשים, מעמיקה עוד את הגימטריות, וחושפת גם את המשמעות של התקופה המורכבת הזאת עבור כולנו. אז מה מחכה לנו בשידור? כמובן 14 שלבי הסדר, נעבור עליהם אחד אחד, נסביר מה הסוד של מה נשתנה, נראה את רצף השנים של בין 2020 ל-2027 וכן הלאה, נדבר על כוח הדיבור והאכילה, איך להפוך את ליל הסדר לסטארטר של אנרגיה חדשה כל השנה. אז מתי נפגשים? הרי בהגדה היו כתוב שהיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד קריאת שמע של שחרית, אז אני מתזמנת את השידור הזה לשעה 11 בלילה לקראת חצות, בין אם נשארתם בבית, או בין אם כבר חזרתם מהסדר המשפחתי, או שאתם לקראת סיום, אז זה הזמן שלכם להצטרף אליי למסע רוחני של חירות אמיתית. אז בואו נצא ממצרים יחד, מתוך חיבור לאור הנשמה וההבנה של סודות עמוקים. אז אבא ונשמע את השיר של 14 חלקי הסדר. קדש, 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 וחץ, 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 קרפס, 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 יחץ, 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 מגי, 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 רחצה, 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 מוציא מצה, מוציא מצה, מרור, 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 כורך, כורך, שולחן עורך, שולחן עורך, שולחן עורך, שולחן עורך, צפון, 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 ברך, ברך, הלל, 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 נרצה, נרצה, נרצה. אני אשתף לכם גם את הקישור מהיוטיוב של השידור של 2021-2022. יש שם המון חומר שגם מסביר על מעגלים אנרגטיים בגוף האדם בהקשר האותיות, כי מטרת כל הסדר פסח לגרום לנו לסוג של התעלות רוחנית, כמו מה שנקרא לפתח מרכזי אנרגיה גבוהים, או צ'קרות בלשון המזרח, או להגיע לספירות גבוהות לפי הקבלה, שם תוכלו לקרוא
ולהקשיב לכל ההסברים, אבל פה אני רוצה לדבר על אותיות, ואני גם רוצה להוסיף את התכונות של האותיות שאנחנו נעסוק בהן. אז אני רוצה להסביר לכם שבראש ובראשונה יש לנו את האות צדיק, והאות צדיק היא מזל דלי, מיוחסת לחודש שבט, והיא מיוחסת לתכונת האכילה. לא סתם יש לנו בחודש שבט את ט"ו בשבט, שאנחנו חולמים בו על הפירות שיבשילו, וחושבים על כאילו על הקיץ, שזה שיא הבשלת הפירות, אבל זה סימן של האכילה. ובאמת, אנחנו נראה בהמשך, בפסח אנחנו גם מסובים, גם מספרים ביציאת מצרים, וגם אוכלים, כי אנחנו רוצים לתקן את חטאי האכילה בתורה, נדבר על זה בהמשך. ואז יש לנו את האות מ', והאות מ' היא כאילו משויכת למים עליונים, או לספירת בינה, או לנפטון, היא גם מיוחסת למשה רבנו. יש לנו את מזל דגים, שמשה רבנו היה מזל דגים, שזה חודש אדר, אבל האות מ' היא באה לידי ביטוי כשיש אדר ב', אז כאילו יש אדר א', שזה האות ק', ויש אדר ב', שזה אות השכינה, שהיא מיוחסת לאדר ב', ואז יש לנו את האות ה', והאות ה' היא חודש ניסן, היא יציאת מצרים, היא מזל טלה, היא מופיעה בשם משה, שזה שם שהופך מדגים, שהוא קורבן ופסיבי, לאקטיבי, שזה האות A, ומביא אותנו ליציאת מצרים. אז כל שלושת האותיות האלה מופיעות במילה מצה. מה שעוד אנחנו נפגוש בהמשך, אנחנו נפגוש, אבל לפני זה רגע, האות ה' זה כוח האמירה, כוח הדיבור, כוח ההגדה, בסדר? שזה אגד ה' שאנחנו קוראים בהגדה בפסח, זה ויאמר, זה להגיד. כמו כן אנחנו נפגוש בדיוננו את מזל קשת, את האות סמך, את חודש כסלו, שהתכונה שלה זה חלימה, כאילו לראות בחזון את המציאות שהיינו רוצים להגיע אליה, וכמובן יהיה לנו גם את האות ח' שזה מזל סרטן, שזה חודש תמוז, שהתכונה שלה זה ראייה, זה כאילו ראייה מקולקלת, כי במזל תאומים בחודש סיוון קיבלנו את התורה, וכשקיבלנו את התורה, ובני ישראל רואים את הקולות, כתוב שמה שהם רואים, אבל אחר כך, כשמשה בושש לרדת מההר, אז הם רצו לראות דברים אחרים, כלומר, ואז היה לנו את חטא העגל, גם זה יופיע לנו כאן בהמשך. ומה עוד יש לנו? אלמנט מאוד נוסף שאני אומרת כאן, שלגבי להגיד שזה מזל טלה דיבור, משה רבנו לא נזכר בהגדה בכלל, וגם נאמר שהוא הוציאנו ממצרים לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף ולא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. וזאת למה? כי משה הוא מיוחס ליציאת מצרים, שזה כוח הדיבור, אבל כאן אנחנו צריכים להפעיל את כוח הדיבור, כי אנחנו אלה שניכנס לארץ המובטחת, כי משה לא נכנס. כלומר, בשביל זה כאילו אנחנו צריכים להיות המשה של עצמנו, כל אחד הוא צריך להיות בכוח הבורא, להיות המשה רבנו שהוא מוציא את עצמו מעבדות לחירות. ואז הפסח, זה מאוד מעניין שפסח זה גם קמח, וזה גם יחמץ, כי פסח היה בסימן שבצקנו לא יחמץ, ואז אפינו את המצות, והמילה חמץ זה גם בגימטריה מצח, המילה מצה זה בגימטריה 135,
ומצרים זה מיצרים, כלומר, מה זאת אומרת? זה מיצר מם, וזה גם להרים את האותיות מם וצדיק שראינו כאן מקודם. עכשיו אני רוצה לדבר על משמעות האות צדיק, שבקלפי הטארות זה קלף הכוכב, ואני רוצה להגיד דבר מאוד חשוב, כי מצה זה מה צדיק, מהות האות צדיק, ומהות האות צדיק זה גם אדם צדיק. עכשיו, למה פתאום קפץ לי כאן השם אדם צדיק? כי מ"ה בגימטריה זה אדם, ואם אתם תפתחו את פרק 45 בתהילים, יש שם בדיוק תיאור של המשיח, מה שכולנו צריכים להיות, הבנתם? אז פשוט מאוד, מ"ה שזה בגימטריה 45, זה גם בגימטריה אדם, ואז יש לנו את האדם צדיק, וכמו שאמרנו מצח, ששווה חמץ, שווה מוח צדיק, כלומר זה צריך להיות אותו אדם צדיק, שהוא מפתח בתוכו את הכוח של האות צדיק, כי מה הכוח של האות צדיק, שדיברנו על אכילה, אבל יש כאן עוד דבר, משה שלא נכנס לארץ, אז הוא נושא את הנאום האחרון שלו, לפני שהוא מסתלק מהעולם הזה, ממש בחודש שבט, ממש במזל דלי, ואז הוא אומר, כי הנה אתם נכנסים לארץ, ואז יש את כל הבחירה, הוא בחרתם בטוב, כל הסיפור, כלומר הוא סיים את תפקידו, ואנחנו צריכים להיכנס לארץ המובטחת, כדי להיות אדם צדיק, ודרך אגב אני כל הזמן אומרת בשידוריי, שטרם נכנסנו לארץ המובטחת, בסדר? וכל שנה אנחנו מקווים שניכנס. אז זה המשמעות כאן. אז עכשיו אנחנו פה נלך לשלבים הראשונים, ונדבר פה בהתחלה על שלושת השלבים הראשונים, קדש, ורחץ וקרפס. אז בשלב הראשון אנחנו מקדשים על היין, שאנחנו תכף נראה בהמשך, יין זה בגימטריה סוד, זה 70, ואנחנו עושים קידוש. עכשיו אני רוצה להעיר, אמרנו שאנחנו צריכים, כל אחד מאיתנו לעבור את השלב של להיות בעצמנו משה רבנו, ולהוציא את עצמנו ממצרים בלי עזרתו, אלא רק בעזרת הקדוש ברוך הוא. עכשיו יש דבר מאוד מעניין. משה רבנו הוקדש במעמד כשהוא ראה את הסנה, כי נאמר לו שמה, של נעליך מעל רגליך, כי האדמה אשר אתה עומד עליה, אדמת קודש היא. כלומר, הוא הצליח לעמוד על אדמה מקודשת, אחרי כל החטאים שהיו עם האדמה, שהיא כוללה, גם בחטא אדם וחווה, וגם בחטא קין והבל. בסדר? אז הנה. אז זה הקדש. שלב שני זה רחץ, ורחץ זה רוח צדיק, לראות ולהתחבר לרוח של צדיק. עכשיו רוח זה רק הרוח, כי זה כמו בבראשית כתוב, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, נכון? כלומר, אנחנו נוטלים ידיים, כדי שנוכל לגעת בקרפס, שתכף נראה מהו, ואנו זקוקים לידיים נקיות, כדי שלא להעביר טומאה לחומר. עכשיו תשימו לב דבר מאוד מעניין, יהיה פה שתי נטילות ידיים, אבל בנטילת ידיים הזאת בסדר פסח אנחנו לא מברכים, בסדר? כי אין לנו עדיין מה לברך בשלב הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לקרפס, שזה הפוטנציאל שבחומר,
כי כרפס זה ספר חף, זה כלומר הסיפור של האות חף, שזה היפוך המציאות, ואני ראיתי בשידורי של 2021-2022, אני ראיתי 5 מעגלים אנרגטיים מתחילים מכפות הרגליים של האות חף בגוף שלנו, ומגיעים עד למילה חך, שזה היפוך אותיות המילה כוח, שזה כאילו מסמל את החלק התחתון בגוף האדם יותר, וכי אחר כך באזור הראש יש את ההתעלות הרוחנית. אבל נעזוב את זה כרגע. הגימטריה של כרפס היא 360, ו-360 זה מעגל השנה היהודי, שזה מעגל המזלות והטבע, והכרפס הוא פרי האדמה, ולכן הוא מיוחס לפרק א' בבראשית, שנברא שם העולם, עוד אין אדם, ואנחנו עדיין נמצאים למטה, בתוך עולם החומר, ולכן אנחנו כבר רוצים לתאר את אותה אדמה, שזה מה שמיוצג על ידי הכרפס, ואנחנו טובלים אותו במי מלח, שזה זכר לדמעות, זה דמה. עכשיו, מעניין מאוד שדווקא הדמעות מביאים אותנו למצב של עמידה, עמוד, היפוך אותיות של המילה דמה, זה עמוד, שאם נפרק את המילה, נקבל דמים, כלומר, לדעת את התכונות של אותה אות מם גבוהה ונעלה, שיש לנו אותה במילה משה, זה מאוד מאוד מעניין, והדמעות הן באות מהעיניים שלנו, והעיניים שלנו, זה כמו העין השלישית, זה העין הרוחנית, שממש ראתה את מתן תורה, אז זה מה שכאן מעניין, אז בגלל זה, טובלים את הכרפס במי מלח, שנראה את כל מה שנפגם בבריאה שלנו, נראה את זה מתוך דמה, אבל מתוך תיקון, מתוך יכולת עמידה. אז זה מה שאנחנו כאן מקבלים, דרך אגב, הרבה פעמים אנחנו קמים ועומדים, ויש גם תפילת עמידה, אז תשימו לב להקשר בין לעמוד לבין דמה. אז עכשיו אנחנו מגיעים לשלב הרביעי, והשלב הרביעי זה יח"צ. הנה, יח"צ, שבירת האגו וסוד הצדיק. כי מה זה יח"צ? זה חי צדיק, להחיות את האות צדיק בתוכנו. כי האות צדיק, אנחנו מחלקים את המציאות לשני צדדים. צד הגלוי, שזה לחם העוני, זה לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים, נכון? והצד הנסתר הוא יהיה אפיקומן. אז מה אנחנו מקבלים בעצם ביח"צ? אנחנו גם מקבלים שזה הרי חי צדיק, וזה מה שאנחנו כאן מבינים, כלומר השבירה נועדה כרגע להחיות את הצדיק שבתוכנו, כדי שנוכל אחר כך לעשות את התיקון, כי ראינו בשלב השלישי של הכרפס, שאנחנו מתייחסים לאדמה, אבל כדי לתקן אותה אנחנו צריכים קודם לתקן את עצמנו, כי תשימו לב דבר מאוד מעניין, אפיקומן זה 287 בגימטריה, ולכן אנחנו לוקחים את החלק הגדול ששברנו מהמצע, ומחביאים אותו, כי 287 בגימטריה זה הוא הרע, או ואורסאי, זה כל מה שהורס אותנו, וזה כל מה שהורס אותנו בחיים, ולכן אנחנו חייבים לקחת את אותו חלק גדול, ולהצפין אותו, לאחרי ארוחת ליל הסדר, אחרי שנתקן את האכילה, שזה האות צדיק,
ותראו איך הכל כאן מתחבר. למה? כי כשנגיע לצפון, שזה מחפשים את האפיקומן שיחבנו, אז אנחנו נראה שצפון זה כבר פנו נון, לפנות לאות נון. אז בואו קודם כל נחזור לשלב הכי רחב בהגדה, זה השלב המגיד. מה אני אגיד לכם? אנחנו מתעייפים, יש פה כל כך הרבה מה לקרוא, שאני אגיד לכם את האמת, הרבה פעמים נמאס לנו, ואנחנו כבר ממהרים ומדפדפים בהגדה, לראות מתי כבר יגיע שולחן עורך, מתי כבר יגיע כבר לאכול, יאללה. לא בטוח שאחרי השולחן עורך, אנחנו נמשיך בסדר, אולי נשיר משם כמה שירים. בכל אופן, אני לא מתביישת להגיד שככה זה די היה הרבה אצלנו. אז בשלב המגיד הזה, שזה כוח הדיבור וההגדה, אז יש לנו כמה הדגשים. יש לנו את היד, שזה י"ד, היד החזקה. דרך אגב, חלוקת הסדר ל-14 חלקים, זה לפי הגאון מווילנה, ולפי תורת חב"ד, כי בדרך כלל נוטים לחלק ל-15. אבל אני כאן הולכת לפי תורת חב"ד, כי 14 זה יד וגם חב"ד. אז בגלל זה מאוד אהבו את זה וחיברו את זה. אז יש לנו כאן יד חזקה וזרוע נטויה, ויש לנו כאן הדגשה שאין משה בהגדה, שיציאת מצרים נעשתה לא על ידי מלאך, לא על ידי שרף, לא על ידי שליח, אלא הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו ציינו. יש את 4 הבנים, שעליהם דיברה התורה, שזה 4 חלקים בתוכנו, החכם, הרשע, התם, וזה שלא יודע לשאול, ויש לנו את 10 מכות מצרים, שהם נועדו לשבור את 10 ספירות הטומאה במצרים, כדי להפנות מקום ל10 ספירות הקדושה בקבלה, כי כמו שיש עולם של קדושה, גם יש עולם של טומאה שמיוחס על ידי מצרים. אבל אנחנו שרים מה משתנה, נכון? אז מה המשמעות המיוחדת של מה נשתנה? בסדר? אז תראו, בשיר מה נשתנה, יש את המילה שנה, ואז אנחנו ראינו מה משתנה שנה אחרי שנה, כי כל פעם שאנחנו יושבים וקוראים בהגדה, אנחנו מתחילים תהליך חדש של שינוי, שמאפיין את השנה כולה, ולא סתם יום העצמאות של מדינת ישראל מגיע מיד אחרי פסח, הוא זה שקולט את השינויים בתוכנו, כי שינוי אישי זה גם שינוי של אומה. והאות ה' אמרנו שזה להגיד, ואז אנחנו מתחילים להגיד בשיר מה נשתנה, שבכל הלילות אנחנו אוכלים חמץ ומצה, ובלילה זה רק מצה. מה המשמעות? המשמעות, הרי ראינו שהמילה חמץ זה מוח של האות צדיק. כלומר, הפוטנציאל להגיע למוח של האות צדיק נמצא בתוכנו כל השנה, הוא מאופיין על ידי המצח שלנו, נכון? והמצח שלנו מייצג את הספירות העליונות של כתר חוכמה בינה, יותר נכון את החיבור ביניהם כבר, את הספירת דעת. מבחינה מיסטית, במצח יש לנו את העין השלישית, שזה לראות את הראייה הרוחנית האמיתית. ובפסח, שזה פה שמדבר, פסח, אנחנו מקבלים בעצם את הכוח של מזל תלה, שזה הכוח הממשי של יציאת מצרים. אז בגלל זה, אנחנו שרים בשיר מה נשתנה, שכרגע אנחנו אוכלים רק מצה, ולא רק חמץ. בסדר? חמץ ומצה, כי מותר לאכול מצות כל השנה.
ואמרנו שהתכונה של האות צדיק זה אכילה, והתכונה של האות A זה לדבר, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בפסח. אוכלים ומדברים, אוכלים ומדברים, ולכן אנחנו גם מסובין, כלומר, יושבים סביב השולחן, מלשון סיבוב, כמו מעגל סביב השולחן, כמו שראינו במילה קרפס, ויושבים סביב השולחן ועושים את סדר פסח. אז עכשיו בואו ונראה את השלבים הבאים. אבא ונראה. אז עכשיו אנחנו באים לשלבים הבאים. שלב 6, שזה רחצה, שזה נטילת ידיים השנייה. שלב 7, שזה מוציא ומצא. כלומר, גם מברכים את ברכת המוציא לחם מן הארץ, וגם מברכים את ברכת המצה, וזה שלב שיש כאלה שחילקו אותו לשני שלבים, ואז מקבלים פה בסדר של פסח 15 שלבים. ואז יש לנו את המרור, שזה שלב 8, ואת הכורך, שזה שלב 9. אז אבא ונראה את השלבים האלה. כל השלבים האלה הם לפני השולחן עורך. לפני האכילה, שכבר, איך אומרים, אנחנו כבר ממש מחכים כבר לרחצה, לנטילת ידיים השנייה, כי הרחצה והמוציא מצה והמרור והכורך עושים את זה ביחד, ואז הנה מגיעים לשולחן עורך שזה הארוחה. אז יש לנו את שלב 6, יש לנו פה את הרחצה, שזה הפתח לגאולה, ובשלב זה אנחנו נוטלים ידיים עם ברכה, כדי להכין את עצמנו לקראת הסעודה. כי מה זה אכילה? אכילה זה האות צדיק, נכון? מזל דלי. תכונת האכילה, אנחנו רוצים הרי לתאר את האכילה, כי עוד מעט נראה איזה חטאים עשינו באכילה. ואז יש לנו פה נטילת ידיים, שזה יוצא 563 בגימטריה, שזה בדיוק המילה וראשנו, הראש שלנו. כי הנה עכשיו, כשאנחנו נוטלים ידיים בפעם השנייה, אנחנו כבר נוטלים את זה מתוך רמה רוחנית יותר גבוהה, כי זה כבר פתח לגאולה אישית, זה כבר פתח לפתח את המחשבה ואת הראש שלנו לקראת היציאה לחירות. עכשיו יש לנו פה את השלב השביעי, שהוא השלב המאוד חשוב. כאן אנחנו מברכים פעמיים, ובואו נסביר למה. בדרך כלל, לפני שאנחנו יושבים לאכול, אז יש לנו גם נטילת ידיים. אז פה גם יש לפי ההלכה את שלב 6 של הרחצה, גם את נטילת הידיים המסורתית. כי לפני שיושבים לאכול, בכל ארוחה שלא תהיה, תמיד נוטלים ידיים, ודרך אגב, ואז שותקים, ואז לוקחים, נניח חלה או לחם, וטובלים את זה במלח, כן? לחם, מלח, זה אותם אותיות, ואז אנחנו מברכים על רגיל, מוציא לחם מן הארץ. מה זה מוציא לחם מן הארץ? קודם כל, הגימטריה של לחם זה 78. כמו המילה ויבין. כלומר, שיום אחד אנחנו נבין את הדברים, וזה
מאוד מאוד, מאוד מאוד מעניין, מה שכאן קורה גם במישור הלאומי. טוב, אז כעת, אחרי שהגענו לשלב של מוציא לחם מן הארץ, ואז אנחנו מברכים גם את ברכת המוציא לחם מן הארץ, וגם אנחנו מברכים על המצה, אז כדאי שנדבר עכשיו על אקטואליה. זה כאילו, איפה אנחנו נמצאים, ומה שונה כאילו הסדר הנוכחי מסדר קודם, או מסדר שעומד לבוא עלינו עכשיו, כי אנחנו שרים פה מה נשתנה, נכון? ומה זה משתנה? משתנה זה אם נפרק את המילה, נקבל את המילה תן פלוס שנה, או פלוס שנו, לשנות. כלומר, זה כאילו מה נשתנה, זה גם מצד אחד תן לנו את הכוח לעשות את השינוי בחיים שלנו לשנה הבאה, וגם להזכיר לכם, תמיד היו חוגגים את ראש השנה היהודי, לא בתשרי, אלא בחודש ניסן, באותה יציאת מצרים. אז תראו כאן דבר מאוד מאוד מעניין. בואו נתחיל לדבר, וכולם אומרים ושואלים, והם אומרים שהכל התחרבש לנו, והכל השתנה לנו, והכל נהיה באמת באמת בלגן גדול, שאין לנו יותר חיים רגועים, וכולנו כבר התלתלנו, וכל העולם טלטל אותנו, כבר משנת 2020, שזה היה שנת הקורונה, שישראל הייתה בת 72, ומה זה בגימטריה 72? זה בסוד, כי האות עין זה 70, וזה גם המילה סוד. אז יש לנו כאן בעצם בסוד, וזה מה שהיה לנו בשנת 72 למדינה. בסדר? היה לנו כאן בסוד, וזה היה תחילתו של זמן מאוד מורכב. העולם נסגר בבתים, כל העולם, והתחיל תהליך של התכנסות פנימה ושל סוד, לאן החיים שלנו לוקחים אותנו. כלומר, האירועים מסביבנו כבר גרמו לנו שאנחנו לא יכולים יותר להתעסק ביומיום שלנו. ואז הייתה לנו את 2021, את שנת 73 למדינה, שזה בגימטריה לגת, כן? שג' זה 3, ועין זה 70, וביחד 73, וזה היה הצורך לגעת, כלומר, לנסות כן לחבר בין הקצוות בעם, ואני אזכיר לכם, אני עשיתי אז שידור, וזה היה השידור הראשון שעשיתי על פסח, וגם אני אמרתי שזה כבר היו 4 מערכות בחירות, ועד שלא תהיה אחדות בעם, זה רצון בורא שלא תוכל לקום פה ממשלה. וזה היה לנו כאן בשנת 73, וב-2022 אני הבאתי שוב את השידור הזה, זה היה 74 למדינה, שזה בגימטריה גם דה, מלשון לדעת, וגם עד, שאולי מה שיתחיל לקרות מעכשיו ואילך, זה יהיה שינויים שהם יחזיקו מעמד לעד, כלומר, forever, לתמיד, כי בפסח 2022, שאחר כך מדינת ישראל נכנסה לשנת ה-74, עדה שלנו, התפרקה ממשלת בנט-לפיד, וצריך היה
שאני אז אמרתי שאין ברירה, הפילוג הוא כל כך גדול שצריך שמחנה אחד הוא יותר ייקח את הפיקוד, כדי להשריש כאן דברים שהם יתחילו לעד. וזה מאוד מאוד מעניין, זה 2022 ואנחנו עכשיו 2026, ותסתכלו איך המציאות כאן מסביבנו משתנה, עם כל הרעיון של מזרח תיכון חדש אולי, עם כל הרעיון של הפלת שלטון הרשע באיראן, ולא צריך פה להוסיף דברים. אבל אז הגענו פה ל-75 למדינה, שזה שנת הכהן, שזה התחיל עם הפגנות המוניות בהתחלה על רפורמה משפטית, ואחר כך היה לנו את 7/10, ואז אנחנו יודעים שכהן זה גם כן, והייתם לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, והיה לנו את המשבר הזה של 7/10, שהוא התחיל פה לשנות את כל המזרח התיכון, ולא צריך להרבות על זה את המילים. וזה מה שהיה לנו. 75 למדינה, ואז היה לנו את 2024, שזה שנת 76 למדינה, שזה המילה בגימטריה וסוד. כלומר, מתחילים להתגלות סודות עמוקים, כי הנה נופל ממשל ביידן, ומתחלף השלטון בארצות הברית, ומתחילים להתגלות כל מיני סודות, של מי בעצם כן שלט, וכל מיני סודות של מה שקרה לנו עם חיזבאללה, ועם החמאס, וכל איראן שעומדת מאחורי כל זה, וזה מעניין שזה וסוד, זה גם כן הצלחה בסודות, ולחסל ממש את כל המנהיגים של חיזבאללה ושל חמאס. זו הייתה שנה מאוד מעניינת, השנה של וסוד, וגם סודות של הדיפ סטייט שעומד מאחורי הדברים, ומה באמת היה, ומה באמת היה בארצות הברית, וגם אותו וסוד שמחכה ולא מצליחים להעלות את זה, של ועדת חקירה ל7/10, או הסודות שמסתירים אולי כל מיני אנשים, שהסודות האלה מתעכבים לצאת החוצה, והכל פה, הכל קשור, זה היה בשנת וסוד, זה היה 2024, ואז נכנסנו ל-2025, שנת העוז, וזה גם בסוד אדוני, וזה השנה הנוכחית, השנה שאנחנו חייבים לגלות את העוז הפנימי, ולעמוד איתנים מול כל האתגרים שיש לנו, נכון לעכשיו, מול חיזבאללה, איראן והחות'ים, ואנחנו הולכים עכשיו בעצם ל-2026, שזה שנת ה-78 למדינה, שזה גם מבול, גם נוכח, גם ויבין, וגם לחם, וזה בקיצור, אנחנו נמצאים פה, ממש לפי סדר פסח, כמו בברכת המזון, שאנחנו, כמו בברכת לפני האוכל, שאנחנו מברכים, המוציא לחם מן הארץ. ולמה אנחנו מברכים את הברכה הזאת? כי יש פה כללה על האכילה. כי כתוב, בזיעת אפיך תאכל לחם. אז עכשיו אנחנו רוצים לברך על הלחם, כי אנחנו עובדים קשה בזיעת, ועכשיו שימו לב איפה בעיקר הזיעה של האדם,
הזיעה של האדם זה במצח, נכון? מה שדיברנו עכשיו, על מצח וחמץ, וקשרנו את זה לפסח, וכל הדברים האלה, ויש כאן עוד דבר מעניין, הרי אם ניקח את המילה זיעת, זה עוז תף, תף זה אות הגאולה, וזה העוז שבה, שזה ב-77 למדינה, שאנחנו צריכים להגיע לאות תף, כי האות תף זה כאילו עכשיו הזמן, שזה הזמן שהוא יהיה לעד, זה כאילו הזמן המיוחד, כי למה האדם הראשון נזרק מגן עדן בין היתר? כי הוא רצה לאכול מעץ הדעת. מה זה דעת? דע את הזמנים, דע את הזמן הנכון, או דע את הזמן הנצחי הזה, שהוא נמצא מעל המציאות נוכחית, שזה זמן גאולה, שקראתי לו נפש חיה, מימד נפש חיה. אז זה מה שחשוב, המבול ששוטף את אומות העולם, שהם צריכים גם ללמוד את הלקח שלהם, נוכחות הבורא תהיה יותר ויותר מורגשת בתוכנו, גם נגיע יותר להבנה של מה אמת ומה לא אמת, וגם יש לנו את הלחם, מלח, חמול, לחום, זה הכל אותו שורש, אז אין ספק שיכול מאוד להיות שעוד לא גמרנו את המלחמות, ופרק 78 בתהילים זה באמת חטאי אפרים, אלה בתוכנו שחטאו וגרמו לפילוג, במילים אחרות הדיפ סטייט בתוכנו, אז זה יהיה בסדר הבא, עכשיו אנחנו בסדר קשה, שזה לקראת השנת ה-78 למדינה, ובשנה הבאה יהיה לנו את ה-79, שזה מלשון תא, לטעת כבר, ומלשון עד, שזה להסתער, ופרק 79 בתהילים, זה שפוך חמתך על כל הגויים אשר לא ידעוך, ואשר בשמך לא קראו, וזה יהיה המחיר הסופי לאומות העולם, כי איך אמר בדיוק טראמפ בערב חג פסח זה? הוא אמר שאירופה, שהם לא השתתפו במה שקורה עכשיו, הם ישלמו את המחיר. ואכן כן, כנראה שזה יהיה בשנה הבאה. אז נחזור עכשיו להגדה של פסח, למוציא מצה. אז ראינו שברכנו על הלחם והמצה, שזה ה-78 וכן הלאה, ועכשיו אנחנו מברכים על המצה בנפרד, שמה שחסידות חב"ד עשתה, היא חיברה את שני השלבים האלה, כי מצה זה אוכל לחם, זה 135 בגימטריה, שזה כאילו האדם אוכל את הלחם, נכון? אז זה מה שכאן ראינו שיש לנו, כלומר, אותה מצה היא כבר באה לתקן את המציאות, כי עכשיו אנחנו אוכלים את המצה, שזה המהות של האות צדיק, בצורה יותר גבוהה, כי פה יש נקודה מאוד מאוד חשובה. יש לנו כמה וכמה חטאים של אכילה בתורה, והאכילה זה האות צדיק, זה מזל דלי, זה ספר דברים שניתן לנו כדי שנוכל להיכנס לארץ לבד בלי משה רבנו שסיים את תפקידו. אז הנה, החטאים של האכילה. יש לנו את חטא עץ הדעת בגן עדן. אחר כך יש לנו את החטא של עשיו ויעקב,
שהוא הכיל אותו בנזיד עדשים, שזה כאילו החטא של השקר. כי יצחק היה עיוור, הוא לא ראה. אז זה מה שנקרא למכור את עצמנו תמורת נזיד עדשים. זה גם חטא של אכילה, וגם בני ישראל שהם בכו לקדוש ברוך הוא, זכרנו את סיר הבשר, אשר אכלנו במצרים. אז המצה היא התיקון הסופי של כל חטאי האכילה האלה, כדי להגיע למזל בלי האמיתי, שיקח אותנו לכניסה לארץ. אז זה מאוד מאוד מעניין. אז עכשיו יש לנו דבר נוסף, שזה שלב 8, המרור. המרור זה המתקת הדינים. וזה ירק הרי מר. ומרור זה ורם ריש, שריש היא האות שהיא הולכת לכל אורך העולמות. היא מופיעה במילה רוח גם במילה חומר, היא מופיעה בגוף האדם מהרגליים ועד הראש. כל מה שלא תסתכלו, כל איבר שלא תיקחו, כפות רגליים, רגליים, ירחיים, מה שלא תיקחו פה, עמוד שדרה, צוואר, ראש, קודקוד הראש, האות ריש מופיעה פה לאורך כל הדרך, והיא נותנת לנו, המרור נותן לנו את המילים בעת ועת, במקדש, גאולות. כלומר, אנחנו אוכלים את המרור בפיקחון ברור, ובליבנו נושאים תפילה להמתקת הדינים הקשים, מתוך ההבנה שהגאולה צומחת גם מתוך המרירות, וזה מה שאנחנו נמצאים השנה. בשנת ה-77 למדינה, לקראת השינוי של ה-78, כפי שאנחנו רואים. אז זה המרור, ואז יש לנו את המרור כורך, כי בשלב הזה אנחנו כורכים את המצה והמרור יחד עם החרוסת. ומה זה כורך? עוד פעם, וכך ריש, כי זאת היא האות שמחברת את הכל ביחד, זה אקט של חיבור, והחרוסת שראינו, זה בעצם חירות סמך, כלומר המסר זה להמתיק את המרירות ולמזג את הכל בחיינו, כי בואו נראה מה זה. ריש, אמרנו, זה קלף השמש, זה עוד ששוטפת את כל המציאות, את כל הגוף שלנו, כל מה שאתם רוצים. אבל מה זה סמך? שחרוסת זה חירות סמך. סמך זה מזל קשת, זה חודש כסלו, זה חנוכה, והתכונה של זה זה החלימה, כלומר להפוך כל חלום למציאות, במיוחד השנה שאנחנו חולמים, ויש לנו את החזון של מזרח תיכון חדש, ושלום עולמי, ולשנות את כל הסדר העולמי החדש דרך המזרח התיכון, בסדר? אז זה מה שאנחנו עושים כאן. אז עכשיו אנחנו סוף סוף הגענו לשולחן עורך, הנה, הגענו כבר לאכול. ומה זה סוד המילה שולחן? זה שלנו חטא. בסדר? זה קודם כל חטא, זה 8, זה עוד מעל הטבע, ועורך זה ואר חף. כלומר, אנחנו אוכלים יחד כבני מלכים, מתוך תחושת ביטחון וחיבור למסובין. מסובין זה מבין סמך. הבנו את האות סמך, הבנו את אותו מזל קשת של חלימה, שעכשיו אנחנו רוצים לחבר את כל החזון והרוחניות לתוך הגוף הפיזי שלנו,
ופה יש דבר מאוד מעניין, האות ח' היא מזל סרטן, והתכונה שלה זה ראייה, ובחודש הקודם של האות זין, של תאומים, במתן תורה, ראינו את הקולות, וכעת עלינו לתאר את עצמנו מחטא העגל. ואנחנו פה גם מתקנים את החטא של משה, שמשה זה שם A, כי משה היה צריך לדבר אל הסלע, ולא רק להכות אותו כדי להוציא ממנו מים, ולחבר בין כוח האמירה שלו לכוח הראייה. אז זה מה שאנחנו עושים, שכולנו מסובים סביב השולחן, וביחד, כעדה אחד ביחד, מתקנים את האות ח'. ואז מגיע כבר השלב הבא, הצפון, שזה גילוי האור הגנוז, שבתוכנו אכילת האפיקומן, שהצפנו אותו בשלב של יח"צ, שזה היה השלב הרביעי, זוכרים שחצינו את המצה לשניים. כי מה זה אפיקומן? זה 278, ומה המשמעות שלו? זה הוא הרע ואורסאי, זה כאילו להוציא מחיינו את כל מה שרע ואת כל מה שהורס אותנו. כלומר, אנחנו מנסים להתגבר על זה, כי אחרי שאנחנו אוכלים את האפיקומן, אנחנו כבר לא אוכלים יותר שום דבר, כי הנה כבר תיקנו את כל חטא האכילה כפי שמניתי, וכדי שטעם הגאולה והתיקון של האות צדיק, שזה מזל דלי, שזה תכונת האכילה, יישאר איתנו. ואז יש את הברך, שזה ברכת המזון, וגם הכוס השלישית. אחרי ברכת המזון, יש לנו כאן את פרקי ההלל מתהילים, שזה מקוף י"ג עד קוף י"ח, וזה כאילו את אותם פרקים שזה פרקי הלל, והם נחלקים להלל אישי והלל המציאות והלל לאלוהים, כמו קוף י"ג הללו עבדי אדוני, וקוף י"ד זה מאוד מפורסם, זה הטבע, בצאת ישראל ממצרים, שבירת חוקי הטבע, הים רעב וינוס וכולי, ופרק קט"ז וקט"ו, לא לנו אהבתי, הביטול העצמי, אנחנו עושים למען שמך, ואז יש לנו את פרק 117, קי"ז, שגם הגויים יכירו בגדולה של אדוני, קי"ז, הללו את אדוני כל הגויים, שזה הפרק הכי קצר בתהילים, וזה חזון אחרית הימים, שכל אומות העולם יכירו בנוכחות הבורא. מה אני אגיד לכם, אם יכירו את זה עכשיו השנה, בגימטריה 78 המבול, ובמיוחד ב-79 למדינה. ואז יש לנו את השלב ה-14, נרצה, שזה חתימת הגאולה, שזה השלב הסופי, שזה רגע של רצון והתרצות אלוהית, ופה אנחנו שרים חסל סידור פסח, חסל סידור פסח, שמה זה בגימטריה סידור? זה ודר סמך, כלומר, לקחת את אותו חלום, שראינו אותו בחנוכה, ולהפוך אותו למציאות. אז הגענו פה לסיכום הסופי, שהגענו לשלב ה-14, הי"ד, היד, המסכמת, 14 זה גם בגימטריה דוד, שזה זרע המשיח בתוכנו, ואז אנחנו יוצאים מהלילה הזה, שבעצם אנחנו כאן אחד, ואנחנו פה מאוחדים תחת הגנתו של הקדוש ברוך הוא, מוכנים לגאולה השלמה. אבל מה אני אגיד לכם? זה היה כאן מסע מאוד מאוד מעניין, ומאוד מאוד רלוונטי למה שקורה השנה בסדר זה,
שכולנו פה יושבים, ואיך אומרים, בשנה הבאה בירושלים אנחנו מברכים, אז איך אומרים, בשנה הבאה בסדר פסח, שהוא כבר סדר של גאולה, שכבר נהיה הכל אחרי. אז כאן גילה, ואני בטוחה שזה יהיה לכם מאוד מעניין לדעת, ואני נורא שמחה על כל המסרים ועל כל הגילויים שניתנו לי פה. אז אני נפרדת מכם שוב בשירת הפסח. קדש, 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 וחץ, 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 קרפס, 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 יחץ, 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 מגיד, מגיד, רחצה, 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 מוציא מצה, מוציא מצה, מרור, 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 כורך, כורך, שולחן עורך, שולחן עורך, שולחן עורך, שולחן עורך, צפון, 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 ברך, ברך, הלל, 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 נרצה, נרצה